לילה טוב עם ישראל היקר, מירושלים בירתנו הנצחית והשלמה לעולמי עד ביידן, תדע לך, גם אחרים, טראמפ יודע, תלמד ממנו, תלמדו כולם, זה מה יש, אתם לא קובעים כלום. 3,300 שנה אפשר לעשות פה כל מה שרוצים, זה שלנו, זה תמיד יישאר שלנו, וגם מה שאומרים שלא שלנו, הכל שלנו. הפוך בה והפוך בה דקולה בה בישראל שלנו, עורך דין רן בר יושפט, ערב טוב. ערב נפלא. לא יודע, התחלתי היום מצד שמאל שלי, אבל בטלוויזיה זה ימין, אז זה בסדר. איציק ישוע, אהלן. ערב טוב, בועז. מה שלומך, הכל בסדר? ברוך השם, מגיע לך מזל טוב. מזל טוב, כן. האמת בעברי זה בית כסלב, אבל לא עזי זה יפה אצלנו, כי זה מגיע גם לרעייתי, פנינה. לא עזי לדת שמח. לא עזי לדת שמח. לא עזי לדת שמח. יאללה, קניתי, שיהיה. טוב, אז תודה לכם. בואו נצא לדרך. על מה נדבר קודם? על מה שאתמול ככה, באנו לסיים את התוכנית אתמול, ושאלו ושאלו ושאלו, ולא הספקנו כל כך נגעת בנקודה הזאת, זה כל הנושא של הבחירות בפתח. ושאלה מעניינת, האם נשבור סי כאן בארץ? כן, יש משהו מצחיק שאומרים שבדמוקרטיה טובה יש בחירות פעם בארבע שנים. בישראל יש בחירות ארבע פעמים בשנה. יכול להיות שישראל באמת הולכת לשבור כאן איזשהו סי, זה כמובן מעיד על איזושהי בעיה שלטונית, שכל פעם הולכים לבחירות. אני זוכר שאחרי שלוש מערכות בחירות, כולם אמרו, חייבים ממשלת אחדות, ונתפשר על ערכים, ונוותר על כל מיני דברים שחשובים לנו מבחינה אידיאולוגית, רק כדי שתהיה איזושהי ציוות, ונוכל להתקדם מבחינת הטיפול בקורונה, ובכלכלה, וכן הלאה וכן הלאה. ומה שאני יכול לומר לך, בלי שמות, אבל אביגדור ליברמן, שמשך את המדינה לשלושה סבבים המיותרים האלה, פספסנו שנה שלמה עם הנשיא טראמפ, לצערי, מה שקורה זה שכנראה... נמשוך גם לרביעי. עדיף בחירות בפעם הרביעית. אבל יכול להיות שמשוך גם לרביעי. יכול להיות שמשוך לרביעית, חמישית מי יודע עוד כמה, אבל כנראה שזה נכון כרגע לעם ישראל שתהיה עוד מערכת בחירות, מכיוון שממשלת האחדות לא נתנה כלום. אנחנו לא מצליחים להתמודד לא עם הקורונה, אנחנו לא מביאים, יש הישגים מאוד מאוד יפים של ראש הממשלה נתניהו עם הסכמי שלום, אבל ברמת המיקרו של האזרח יש כאן כישלון חרוץ, ובנוסף, כרגע רואים על פי כל הסקרים שהימין רק הולך וגדל. מה שנקרא, כל פעם שאנחנו רואים הפגנות כאלה בבלפור ובכל מיני צמתים, מה שקורה זה שדווקא הימין מצופף שורות, מבין מה עובד ומה לא עובד, וגוש הימין הולך וגדל בצורה משמעותית. תגיד, הוא גדל, או שהוא פשוט, מי שלא הצביע עד היום בא להצביע? כי הגוש הוא, זאת אומרת, הימין הוא ימין. בן אדם, אני תמיד טוען את הדבר הזה, ותסכימו, אני לא יודע אם תסכימו איתי או לא, אבל אדם שמגיע לקלפי, לפני החשבון נתניהו, לא נתניהו, הוא מסתכל, רגע, אלה רוצים למסור שטחי ארץ, אלה רוצים ליישב, אלה רוצים ריבונות, אלה רוצים הפוך. מה, אני פתאום ממיר את תפיסתי, את האג'נדה שלי, את הרעיון שאני ככה חי עליו כל השנים, מה, פתאום אני אצביע מימין לשמאל? אני לא אוכל את זה. בטח לא לגבי הרוב. לצערי, אני לא חושב שנבחרי הציבור תמיד ימין כמו העם. אני אתן לכם מספר... לא, אני מדבר מבחינת המצביע. אז מבחינת המצביע, הלוואי, אבל כרגע אני רואה שהמצביע לא מצליח להכניס מספיק מפלגות ימין או אנשי ימין בתוך המפלגות. אני רוצה לראות את הפוליטיקאי שאומר, ריבונות על כל יהודה ושומרון, מחר. אני רוצה לראות את הפוליטיקאי שלא יתבייש ויאמר, אני רוצה לחזור לגוש קטיף. למה זה לא על הפרק? אחרי זה השמאל הרדיקלי אומר, הנה, שכנענו את כל העם, בסוף אנחנו עושים מהלך הרסני למדינת ישראל, והימין מיישר קו. הפוך, שהשמאל יישר קו עם הימין. אני רוצה לשמוע את הפוליטיקאים שאומרים, שוק חופשי ופחות רגולציה ממשלתית, ריבונות בכל יהודה ושומרון, לחזור לגוש קטיף. כשיש מחבלים, התשובה הברורה היא כדור לראש, לחסל אותם. אני לא שומע את הפוליטיקאים אומרים את זה. ולכן יכול להיות שיש פער, אולי אתה צודק ברכשי העם, שהעם באמת יש לו נטייה יותר ימינה, אבל אני לא בטוח שאנחנו רואים את זה בבחירות במובן הזה. אתם יודעים, בדרך כלל בתקופה רגילה שלא, כשאין קורונה ואין מגפה כזאת, אז כשמדברים על בחירות, תמיד עולה השיח הכלכלי, כמה הבחירות האלה עולות לנו. והמספרים מדברים על בערך 3-4 מיליארד שקלים. ומיד עולה הטיעון, למה אנחנו צריכים לבזבז כסף? כן, בתקופה שאנחנו לא בגירעון, כמו שעכשיו, קרוב ל-120 מיליארד שקל. אז באמת זה מזכיר לי כמו כל בן אדם רגיל שיושב בבית ומתקרב לאוברדרפט, אז אומרים לו, בוא ניסה רגע לקפוץ לחול, איזה סוף שבוע ביוון. אומר לך, תגיד, אתה משוגע, אני ליד האוברדרפט, אבל אתה יודע, בן אדם שיש לו מינוס של כמה מיליונים, אומר לו, בוא לאיזה סוף שבוע, מה, 2,000-3,000 שקל נוסף על המיליון שקלים האלה, הוא לא מרגיש את זה. אז אותו דבר כאן, אנחנו נמצאים באוברדרפט של המדינה, בקרוב ל-130 בערך מיליארד שקלים, אנחנו נסיים את השנה הזאת בקרוב ל-150 מיליארד,
ואף אחד באמת לא מדבר על זה. כולה עוד 3 מיליארד שקלים. מה זה לעומת המצב שאנחנו נמצאים בו? אני חושב שזה חוסר האחריות הכי גדול של כל מי שמעורב בסיפור הזה, במיוחד כמובן בשמאל, שכאילו שמים את כל הציבור... מה, אתה מעדיף לא בחירות על כסף? חד משמעית אני מעדיף לא בחירות. אני אפילו לא מצליח לדמיין איך אנחנו נחזיר את החובות האלה. את העשור האחרון, שהוא היה עשור... אנחנו במצב הקטסטרופה הזה בגלל הממשלה הזאת. בגלל שאף אחד נגד השני, זה עולה הרבה יותר כסף הסיפור הזה. הסיפור הקורונה, אם לא היו מפריעים לראש הממשלה בנימין נתניהו לנהל את הקורונה כמו שהוא התחיל בגל הראשון, ולא היו מרימים קשיים כל הזמן, היינו בפחות בעיות כלכליות גם. אני עדיין חושב... אני מזכיר לך שזה אותו שמאל, סליחה שאני קוטע אותך, אדון איציק ישוע נכבד, שכל היום במכון כושר, ועכשיו אין לו, מסכן. מה אתה, רק תספר עליי, גם תספר עליך. אבל תשמע, צריכים לדבר באמת על הדברים האלה. כשראש הממשלה ניהל את הכל, זה היה נראה אחרת. אנחנו יודעים שכל העולם התיק מאיתנו, וגם דיברו על זה. זוכרת, באוסטריה, בכל המקום, הם דיברו, אנחנו למדים מישראל. גם עכשיו בחלק השני כבר, שראש הממשלה שוב חזר לנהל את הכל, בלי שיפריעו לו, זה הלך לשם. ומה השמאל? השמאל כל הזמן מפריע. אני אתן לך דוגמה הכי פשוטה עוד לפני הקורונה. לא להוציא את הגז מהמים. מה מצבנו בלי הגז? הנה התשובה. אז זו התשובה. עכשיו תמשיך. תמשיך כבודו. לא יודע בדיוק איפה אתה רוצה, אני אמשיך. מאיפה שאתה רוצה. אבל אני אומר לך, כל המערכת מתנהלת בצורה לא אחראית. בוא, צריך גם לדעת לבקר את הימין. העובדה שלא מעבירים פה תקציב שנתי, זה בעיה. העובדה שמשחקים איתו ולוקחים אותו, שתי הצדדים, אגב, לא רק השמאל, גם הימין, משחקים התקציב כבן ערובה, שתי הצדדים אשמים. ושתי הצדדים צריכים ליישב את זה. אתה לא יכול לתת בלעדיות לסיפור הזה רק לשמאל, כי גם הימין צריך לקחת פה אחריות ולשים את הפוליטיקה בצד ולשים את האנשים בפרונט. אז רגע, זה לא קורה לי הרבה, אבל אני כרגע לא מסכים עם איציק. אני כן חושב שגם הימין צריך לקחת כאן אחריות, אבל אני חושב אחרת, אני חושב שכן עדיף לצאת לבחירות, מכיוון שאם אני חושב מה יותר גרוע לי, שר אוצר עם מדיניות כלכלית של שמאל במשך שנה אחת, או להשקיע 3-4 מיליארד אפילו, כן? וזה לא יגיע, אבל נניח 4 מיליארד בבחירות, אני מעדיף את החלופה השנייה, מכיוון שאני מבין כמה אני הולך להפסיד. עכשיו, אני כרגע בכל מקרה מפסיד. כל המדיניות הכלכלית של מדינת ישראל, אגב, אני חוזר בי, אין למדינת ישראל מדיניות כלכלית, כל בזבוז הכספים של מדינת ישראל בחודשים האחרונים, מה זה בפועל, שבן אדם רוצה להבין מה קורה, מה המדינה הזו עושה, היא עושה שני דברים. אחד, היא לוקחת הלוואה בתנאים ממש גרועים. זה כמו שמישהו ילך לבנק ויגידו לו, כך עכשיו הלוואה של 10,000 שקלים, אומר, מה, זה לא עוזר לי בכלל. כך הלוואה של 10,000 שקלים, ריבית של 30%. אף אחד לא יעשה כזה דבר, זה מה שאנחנו האזרחים עושים, זה נכפה עלינו. זה דבר ראשון. דבר שני, אין מדיניות כלכלית. זה שאין תקציב, זה דבר הזוי. ולכן אני אומר לעצמי, מה יותר גרוע? להתנהל עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה בממשלה כזו, שלא יודעת לקבל החלטה חותכת וגורפת, ואומר, לפעמים עדיף החלטה שהיא לא טובה ב-100%, אבל לקבל החלטה, מאשר עוד חודש ועוד חודש ועוד חודש, שאין תקציב. ולכן, בגלל הדבר הזה, אני מעדיף להפסיד במרכאות 3 מיליארד שקלים על יום הבחירות, וביום הבחירות, אגב, זה מספק תעסוקה לאנשים אחרים, וזה סיפור אחר. מעדיף להפסיד כסף על זה, מאשר לשפוך מיליארדים בגלל מדיניות כושלת. טוב, דן ויינברג מבקש, שואל הרבה פעמים, כמה פעמים אתה שואל, זה יותר מאשר מערכות בחירות, יש כאן דן היקר, הוא שואל מה האימור שלי, אם יהיו בחירות או לא. אז אני אגיד את זה ככה, קודם כל בוודאי שיהיו בחירות. מי שחושב שלא יהיו בחירות, לא מכיר את ראש הממשלה בנימין נתניהו. אני קצת מכיר. אני חייב להגיד לכם, ראש הממשלה בנימין נתניהו, אין סיכוי שהוא ייתן לבני גנץ להיות ראש ממשלה בישראל, אפילו לא דקה, אפילו לא לרגע תחליף אותי, אני כבר חוזר, זה לא יקרה. ואני אגיד את זה עכשיו יותר מזה. אם נתניהו ייתן, אם ראש הממשלה בנימין נתניהו ייתן לבני גנץ דקה להיות ראש ממשלה, הוא יעשה עוול לעם ישראל. קודם כל, זה פשע, ממש ככה. ואני לא חושב שראש הממשלה בנימין נתניהו בנה כאן, בנה בשביל להרוס בשנייה אחת. בני גנץ לא יהיה ראש ממשלה, זה אומר שיהיו בחירות, ולא משנים דרך מי יהיה, עם כחול לבן או הליכוד. יש שיר, כל הדרכים מובילות ירושלים, כל הדרכים מובילות לבחירות חדשות. אגב, אני לא קורא לזה בחירות מס 4, כי קמה לה ממשלה. זה לא היה כמו מעבר כל הזמן, או איך שזה נקרא, ממשלה בהמתנה. קמה ממשלה, זאת ממשלה שהחזיקה, אני יודע, את השנה שלה, ויהיו בחירות. יהיו בחירות, חברים, אל תתבלבלו, זה לא רק נראה כמו עושה קולות, כן? זה לא רק עושה קולות, זה נראה בדיוק אותו דבר. יהיו בחירות, בני גנץ לא יהיה ראש ממשלה, הוא גם יודע את זה. כי מי שיודע שהוא יהיה, מי שחושב שהוא יהיה ראש ממשלה, לא מדבר כמו שבני גנץ מדבר.
כי הוא, מנדטים כבר אין לו לבחירות הבאות. הוא הכי טוב לו להישאר, הוא הכי טוב לו, אפילו, סליחה על המילה הזאת, אבל ללקק לראש הממשלה כדי שכל בסדר, אני מקבל הכל הרי בדקה שהוא הולך, הוא יכול לשנות, לא? אבל הוא יודע שהוא לא יהיה. הוא יודע, הוא לא עד כדי כך לא מבין. הוא יודע שהוא לא יהיה, אז הוא עושה קולות. וזה לא רק קולות, זאת המציאות. בחירות יהיו כאן, ואיציק, טוב שיהיו כאן בחירות. אנחנו, עולה לנו הסיפור הזה הרבה יותר כסף. בחירות לא יקרות כמו שמציירים את זה, זה לא מיליארדים, זה לא בטיח. ממציאים לנו כאן סכומים כל הזמן כדי להפחיד אותנו. וכל מי שמנסה להפחיד אותנו, הליברמנים, הם אלה, ליברמן בוכה על הכסף של החרדים. החרדים לא מקבלים פרומיל מהעלויות של הבחירות שליברמן הביא אותנו אליהם. אז ככה שהוא כולו בלוף. רק משהו חשוב לגבי בחירות, סליחה, בקצרה. בחירות עולה לנו כסף, בין היתר, כי זה יום שבתון. כרגע, בזמן הקורונה, כל יום זה יום שבתון. בדיוק. המשק לא מתפקד. דרך אגב, ותסכים איתי, איציק, שהשבתות המשק שהשמאל עשה כאן, ההסתדרות, כל החיים, פי מיליון בעלות מבחירות. אז מה, עדיף? עדיף. מה שהעם רוצה, העם רוצה ממשלת ימין. דרך אגב, אם העם לא היה רוצה, אז לא היינו מגיעים לשם. העם רוצה את זה. אין פה משחקים. אני רק חושב, אני אומר לכם שוב, חשוב שגם הציבור יבין את זה, כן? זה לא משנה גם לצורך העניין אם נתניהו לא יהיה בשלטון. המבנה... השיטה הפרלמנטרית שלנו, העובדה שיש פה קואליציה ואין לה שום מפלגה רוב, אנחנו נמשיך לראות גם בכנסת הבאה, וזה בכלל לא משנה מי יבחר, לחץ של קבוצות בתוך האוכלוסייה על מעט לשנות החלטות מהותיות, כן, כמו אם פותחים את איקאה או לא פותחים את איקאה. למה שרים צריכים לדון בזה? למה ההחלטה שאמרו להיות מקצועית מקבלים לפי מפתח של ייצוג אוכלוסייה כזה או אחר? החרדים, הערבים, הימנים, השמאלנים, הרי... זה לא משנה מי יבחר. אנחנו, השיטה שלנו היא מאוד מאוד בעייתית. אז אתם חושבים, עוד אני שומע את כל הטענות, כלפי הימין, שהוא מתחשב יותר מדי בחרדים, אבל צריך להבין, המבנה הפרלמנטרי הוא כל כך בעייתי, שלא משנה מי יהיה בשלטון, יהיה חייב להתחשב בכל אותם קבוצות אוכלוסייה קטנות, לא רק שהם מיוצגים כמפלגה, אלא גם מיוצגים בתוך מפלגה. אני מעלה לך שאלה של ברנדון שחר. ברנדון וולש? אתה רוצה גם להגיע לשחקני קולנוע? עוד מעט נגיע. הוא שואל איך זה שיש כסף בשביל בחירות, אבל בשביל לשחרר כסף לעסקים הקטנים בסגר לא נותנים. זה לא אומר שאין כסף. צריך רגע להבין מה הכוונה. אנחנו אחר כך ניגע גם בסוגיות של עסקים קטנים. אנחנו שנייה אחת להבין איך כסף של מדינה עובד, הלוואי שכמה חברות כנסת מהשמאל ישמעו את זה גם כן, כי צריך להכיר את זה. אין עץ כסף שממנו תולשים את השטרות ועושים את זה. כסף אפשר להשיג בשתי דרכים. דרך אחת, העיקרית, המרכזית, זה שאנחנו, הציבור, עובד, מהעבודה שלנו, מהעמל שלנו, המדינה גוזרת קופון, קופון די גבוה. הדרך השנייה שמדינה יכולה לכאורה להרוויח כסף, למרות שזה רק לכאורה, זה פשוט להדפיס כסף. אבל מה קורה אם מדפיסים המון כסף? זה גורם לאינפלציה, כלומר, אם יש לך המון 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 שטרות שפשוט הדפסת, הערך של הכסף מאבד ממה שהוא היה שווה לפני כן. זה הדרכים. ולכן זה לא שלמדינה יש בנק סודי, איזה דרקון שיושב על מלא מטבעות זהב, והיא מתקמצנת ולא נותנת לאזרחים. כשהמדינה מחלקת כסף, היא עושה את הדבר הבא. היא לוקחת הלוואה על חשבוננו, על חשבון הילדים שלנו, וכנראה על חשבון הנכדים שלנו. כי צריך להבין, תקציב המדינה, חבר'ה, זה לא מתמטיקה מורכבת. תקציב המדינה בגדול הוא כ-400 מיליארד. אני בכוונה מפשט המספרים. הדבר הכי גדול שלנו זה לא הביטחון, מעל זה חינוך, ומעל חינוך זה החוב שלנו, הגירעון. אנחנו חייבים, קרוב עכשיו, אנחנו באזור ה-100 מיליארד. בסדר, מדובר על 100 מיליארד שאתה בחוב. חוב זה דבר שצובר ריבית. כל אחד שיש לו אינטראקציה עם הבנק מבין שכשיש לו חוב, זה צובר ריבית. זה אומר שכשהמדינה מוציאה כסף, היא לא לוקחת מהמטמון שלה שהדרקון שומר עליו מטבעות זהב ומחלקת. היא בעצם לוקחת איזושהי הלוואה. מגדילה את החוב. מטילה את החוב עלינו. מגדילה גם אותו. מגדילה, בדיוק, מגדילה את הגירעון שלנו. ולכן צריך להבין שזה המשמעות של החלוקת כסף. כן, במילה. בתוספת למה שרן אמר, אני מסכים כל מה שהוא אמר, והוא גם תיאר את זה נכון. למדינה אין כסף. בכל פעם שאנחנו מבקשים שהמדינה תיתן לנו, מה היא עושה? היא מכניסה את היד לכיס שלנו ומוציאה. אבל כשהיא לוקחת מאיתנו שקל אחד, היא מחזירה לנו פחות שקל. היא מחזירה 70, 60 ואולי 50 אגרות. למה? כי הכסף הזה עבר אצלה, הוא שילם מזכורות לכל מי שלקח את השקל הזה, הוא החזיק מנגנונים, ועדי עובדים, הסתדרות,
פנסיות תקציביות, ומה שחוזר אליך הוא הרבה פחות. לכן, בתרבות שלנו הישראלית, אנחנו חייבים להתבגר ולהבין טיפה מעבר. חייבים להפסיק עם הבורות הזאת. בכל פעם שמבקשים מעורבות של המדינה, אנחנו למעשה פוגעים לעצמנו בכיס. ככל שאנחנו נהיה יותר עצמאים ונפריד את המדינה מהחיים שלנו, יהיה לנו הרבה יותר חירות ויהיה לנו גם הרבה יותר רווחה. כלכלית. טוב, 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 בסדר, מסכים איתך. אהרוני ששואל על טראמפ, ביידן, מבטיח לך אהרוני היקר, מיד אחרי ההפסקה, ביידן לא בורח לשום מקום, וטראמפ עורב לו בתקווה, אמן, יאללה כבר, נו, הפסקה. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, אהרוני כתב לנו כאן על הבחירות בארצות הברית, ביידן, טראמפ, מה יהיה, לאיפה זה הולך, מה קורה, אני חייב לספר לכם קטע, שוחחתי היום עם עיתונאית ישראלית שחיה ב-LA, כותבת שם במגזין, אני חושב ישראל שלנו, אני לא זוכר את השם, אני עוד מעט אסתכל על השם, אבל, והיא אמרה שמהבית הלבן, זאת אומרת, מטעמו של טראמפ, פונים אליהם, פנו בין השאר גם אליה ולאחרים, מבקשים עדויות, עדויות, כל הזמן למי שיש עוד עדויות על זיופים, והרימות מצטברות שם, צריך לומר, מה יצא מזה אנחנו לא יודעים, אבל בוא קודם כל נדבר על המצב הזה, מה זה אומר לגבינו? אני חושב שאתה אמרת בצורה הכי נכונה, אנחנו לא יודעים. כל מי שמכריז על נשיא, אני רואה שבערוצי תקשורת אחרים כל כך ממהרים להכריז על מי ניצח, חבר'ה, אף אחד לא יודע. צריך לזכור שבגלל השיטה באמריקה, מספיק שיש 2-3 מדינות שגילו שיש שם פער קטן, אבל זה חוזר לטובותו של טראמפ. הכל מתהפך, כל האלקטורים. הכל מתהפך. עכשיו בוא נדבר איך זה קשור אלינו, כי יש בזה השלכות. קודם כל, כרגע צריך לראות מה ישראל יכולה להשיג כל עוד טראמפ נשיא. גם אם טראמפ לא ניצח, וביידן ניצח, וזה אומר שביידן הולך להיות הנשיא הבא של ארצות הברית, זה לא מעכשיו, זה מינואר. מעכשיו עד ינואר יש המון זמן, ומה אפשר לעשות בזמן הזה? אפשר לעשות חיזוק של כל מיני פעולות שכבר התחילו לפני כן בישראל, שזה כולל התיישבות ביהודה ושומרון, שזה כולל סנקציות על האום, שזה כולל סנקציות על איראן, המון דברים שאפשר לנצל בפרק זמן הזה. איציק, אני יודע, רוצה להרחיב על הסנקציות על איראן, אז אני בכבוד מעביר אליך את הנושא לסנקציות על איראן. כן, בהחלט. סיימת? כן. אוקיי, אני מזכיר לכם, אני מזכיר לכם. בארצות הברית השיטה אומרת שברגע שהנשיא נבחר, כשיזדו את ארצות הברית, מה, כמעט קרוב ל-300 שנה, שיזדו, אז האלקטורים שנבחרים בכל מדינה, הם צריכים לנסוע לוושינגטון, ושם להצביע על הנשיא החדש. עכשיו, אז היה לוקח קרוב ל-3 חודשים, ולכן הכניסה של התפקיד של הפרזידנט אלקט, כמו שאומרים האמריקאים, לוקחת 3 חודשים. זאת אומרת, יש פה איזשהו גאפ שהנשיא עדיין יכול לפעול. עכשיו, אנחנו דיברנו על זה בתוכנית הזאת בדיוק לפני שבועיים. בפעם הקודם כשאובמה סיים את תפקידו, אתם זוכרים מה קרה במהלך החודשיים האלה? הוא דאג להעביר את אחת ההחלטות, או יותר נכון, לא להתערב באחת ההחלטות הכי אנטי-ישראליות, שהכי פגעו... הביא לגינוי. כן, שהביא לגינוי של ישראל באו"ם. מאז 1975 לא היה כזה גינוי, ואובמה יכול היה למנוע את זה, הוא לא מנע, כי הוא עד הרגע האחרון רצה לממש את האג'נדה שלו. עכשיו זה בדיוק מה שטראמפ מנסה לעשות. הוא רוצה להכביד את הסנקציות, הוא רוצה להקשות על האירופאים, אחר כך לחזור לבצע עסקה חדשה ביחד עם ביידן, שזה הנתיב. האירופאים באים ואומרים, אגב, האירופאים אף פעם לא היו בצד שלנו, יש להם אינטרס אחרים. אגב, לא בגלל שהם כאלה רעים, אלא כי הם עושים עסקים עם איראן, הם מייצרים באיראן, יש להם את האינטרסים שלהם, יש להם בעיות כלכליות. עכשיו, זה לגיטימי. ביידן אמר, אני רוצה לחזור לבריתות הישנות, מעבדים מטראמפ, אני לא רוצה מלחמה אירופאים עם האירופאים. האירופאים אומרים לו, נכון, אז בשביל זה, בוא איתנו להסכם גרעין חדש. זה בדיוק מה שטראמפ מנסה לעשות. אגב, מתחת לרדאר, ביום ראשון, נחת כאן הנציג של טראמפ, אליוט אברמס, מאחורי הקלעים, והוא עובד על זה עם נתניהו, אפרופו נתניהו ויחסי הבית הלבן. לא היה כזה אף פעם בהיסטוריה. כן, אבל השאלה אם ראש הממשלה נתניהו יקבל החלטות כאלה של טראמפ עכשיו שהם של דווקא, על הראש של ביידן. אז זו נקודה חשובה אם אפשר לחזק את זה. מה שהיה עם אובמה זה לא רק הצהרתי. החלטה 2334 של האום יש לה השפעות על הכיס שלנו. כי כשבן אדם בבקעה רוצה לגדל תמרים ולייצא אותם לחול, פתאום אומרים, לא, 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 זה מיוצר ביהודה ושומרון, אתה לא יכול. זאת אומרת, אני מסכים איתך, בסופו של דבר, מה שקובע זה מה שאנחנו נחליט פה. אבל תראה אילו מהלכים טראמפ עשה, מה השלוחות שלהם ומה יכול להיות כשהוא לא יהיה נשיא. מהעברת השגרירות, להכרה ברמת הגולן, לאמירה שיהודים שגרים ביהודה ושומרון זה לא פשע, זה משנה את הדעה של העולם. סנקציות על איראן וניקי היילי באום, שלחמה בשבילנו כמו אריה. ועוד דבר אחד שהוא עשה, וזה יכול להתהפך לנו. תחת הממשל של טראמפ, כמעט 500 מיליארד דולר לא הגיע למחבלים. אני אומר למחבלים, אני קורא לזה לאשף, כן, הרשות ואומרה. מחבלים, לא, שאנשים ידעו למי אני מתכוון.
כאילו חושבים שהם המתונים, לא יגיע למחבלים שיושבים ביהודה ושומרון, זה דבר משמעותי מאוד, מכיוון שזה ככה יכול להתהפך. יכול לבוא ממשל אחר. אגב, זה גם לא צד שאפשר לומר שהוא אנטי-ישראלי בצורה מובהקת. הם בסך הכל מעבירים כסף ללכאורה חינוך. אנחנו יודעים שאונרה לא באמת מתעסק בחינוך, אלא בשנאת יהודים. אבל זו החלטה משמעותית, והיא לא קשורה בכלל למה אנחנו עושים. אבל בכל זאת, 480 מיליון, זה הסכום המדויק, שבממשל של טראמפ פשוט לקחו ואמרו, אנחנו לא נותנים לא לאונרה ולא לרשות. זה משמעותי מאוד, זה משפיע על הלך העניינים פה. זה משהו שהוא לא תלוי בנו. ואם זה ישתנה, לצערי הרב, אני כבר יכול לומר שהצעדים שהממשל... פותח רגע סוגריים קטנים. ביידן הוא לא נגד ישראל. ביידן הוא פרו-ישראלי, הוא אפילו הייתי אומר, הוא קורא לעצמו ציוני. הבעיה זה לא ביידן. הבעיה זה שבמפלגה הדמוקרטית יש הזויים, רדיקליים. יש, כמו שלנו, יש את ההזויים שלנו, להם יש את ההזויים שלהם, והם מפעילים עליו המון לחץ. והם הולכים וגדלים, והם אומרים לו, אנחנו, אתה רוצה את התמיכה שלנו? אתה רוצה שנצביע בשבילך בהחלטות אחרות? אנחנו רוצים כסף לערבים. תעביר עכשיו כסף לערבים. תגיד שאתה לא... לא תעביר כסף לערבים, לא תוכל לקבוע מי... בדיוק, ולכן, לא מתוך איזושהי שנאה שלו כלפי ישראל, זה לא המצב, אלא מתוך זה שכרגע הוא יהיה נתון ללחץ שלהם. טראמפ לא היה נתון ללחץ. כן, אבל תסכימו איתי שלא מאשר חשוב מי יהיה הנשיא כלפי ישראל, בטח חשוב כמה רפובליקנים מול דמוקרטים יהיו. כי זו בדיוק הנקודה. כי אם התוצאה הזאת תתקבל ויהיו, אתה יודע, 51, נכון? דמוקרטים, רפובליקנים, ביידן כבר ימנה אנשים מתונים. הוא קודם כל צריך לראות שם, כי אחרת הוא לא יכול לעשות. אני חושב שזה המשחק הגדול. שוב, במידה וביידן הוא יהיה הנשיא. הדבר, העיניים עכשיו זה לינואר, סיבוב שני בג'ורג'יה. יש שם, היה שוויון במרוץ לסנאט. מה קורה עכשיו בסנאט? יש, בסך הכל יש 100 חברי סנאט, כרגע יש 50 רפובליקנים ו-48 דמוקרטים. עכשיו, במידה ויש שוויון, הקול ששובר את השוויון זה הקול של סגן הנשיא. במקרה הזה, הנשיא עצמו הוא חלק, כן. אבל אם אנחנו מסתכלים על כל הבחירות בארצות הברית, ביידן ניצח, הדמוקרטים הפסידו. האמריקאים אמרו לא לאג'נדה הקיצונית שרן דיבר עליה, של המפלגה הדמוקרטית. שימו לב. מדיפים שמרנות. בבית הנבחרים יש פחות דמוקרטים. עדיין הם ברוב. בסנאט יש, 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 יש עכשיו תחרות שעדיין, שהיא לא נגמרה, כאשר הרפובליקנים מובילים. לנו זה מאוד מאוד חשוב. עכשיו, שימו לב, בגלל שהכמות דמוקרטית מצטמצמה, זה אומר שביידן בכל מצב יצטרך כל אחד מהם. כשאנחנו רואים שאין לו שליטה, כמו שרן אמר מקודם, בשביל להעביר רפורמות בפנים, הוא צריך תמיכה של ברני סנדרס, של, של, של AOC, שיבוא ויגיד לו, אתה רוצה רפורמה בהגירה, אתה רוצה רפורמה בכלכלה, לך תגלה את ישראל, לך תעשה פה, תעשה שם. לטראמפ לא היה את זה. טראמפ היה מספיק חזק, והיה לו שלטון מספיק חזק, והוא בעצמו אישיות מאוד מאוד חזקה, שידע להבין כל החלטה. כן, שבאמת הולך גם נגד הזרם, הוא לא מעניין אותו בכלל. הוא נתן גם בראש לרפובליקנים, אני מזכיר לכם כמה התנגשויות היה לו בתוך המפלגה שלו. טראמפ ראה אך ורק את האג'נדה שהוא בא לקדם. רק אתמול המזכיר, הוא שלח אותו לקיבינימה, בלי לדפוק בכלל חשבון. נשיא, מה זה נשיא? פוליטיקאי מקצועי כמו ביידן, פוליטיקאי מקצועי, לא יש עסקים כמו טראמפ, אאוטסיידר. מה זה פוליטיקאי מקצועי? זה סך כל לחציו. ביידן הוא איש פוליטי. אין לו גם איזשהו בייס בחוץ. הוא פשוט נהנה מהתמיכה של הממסד הדמוקרטי. זאת אומרת, הוא צריך לנווט בין כל האינטרסים שנמצאים סביבו. והשאלה, לאן האינטרסים האלה ילכו? אני מזכיר לכם, הוא היה, ביידן, היה חלק ממדיניות הנשיא אובמה. הוא קידם מדיניות כלכלית, הוא קידם את המדיניות במזרח התיכון. הוא גם קידם את העסקאות ההזויות של ג'ון קרי, שניסה לעשות פה בינינו לבין הפלסטינים. לכן... ערבים. בינינו לבין הערבים. אוהב לשלם. לכן רק אני אומר שביידן, כשאנחנו מסתכלים עכשיו על ג'ון ביידן, קשה עדיין לראות מה התמונה. ברגע שהוא ירכיב את הכברת שלנו, שלו, נוכל פחות או יותר לדעת למה תהיה המדיניות שלו. כן, נקווה שלא ירכיב בכלל. שמעון פחימה כותב כך, טראמפ ניצח את הקורונה כשנדבק, אבל בבחירות הקורונה ניצחה אותו. זה נכון, אגב, מהבחינה הזו שהקורונה, לדעתי לפחות, על פי ניתוח שלי, אתה יודע, שום דבר לא מוחלט, יש הרבה סיבות. אני היסטוריון, תמיד נותנים הרבה סיבות. ללא ספק, ההתמודדות שלו עם הקורונה, היא לא הייתה, לפי הרבה אמריקאים, לא הייתה נכונה. אגב, במילים אחרות. הרבה אמריקאים לא אוהבים את הדרך שבה הוא התמודד עם הקורונה, בסופו של דבר... הזלזול, כן, בסופו של דבר, הוא קיבל טיפול שלא כל אמריקאי יכול לקבל, ויש... שזה גם גורם, זה ניכור?
בעיניים? אני לא חושב שזה ניכור, כי דווקא במובן הזה... הוא ראש הנשיא, בכל מקרה. הוא, אתה יודע, הוא בן אדם שעשה יותר כסף כשהוא לא היה בתפקיד ציבורי. מי שפוליטיקאי מקצועי, מזה הוא מתפרנס. טראמפ לא בא להתפרנס מהדבר הזה. כן, אבל תסכים איתי שיש הבדל בין להיות נשיא ארצות הברית ללהיות, אני יודע, נשיא רפובליקה של קונגו. בוודאי, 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 אין ספק. הוא גם... $400,000 בשנה, כן? כן, מסכן, הוא מסכן מאוד. גם נשיא שהוא לא טראמפ חי בסדר. אני מסכים עם האמירה שההתמודדות של טראמפ עם הקורונה הקשתה עליו מאוד. אגב, לא רק בגלל שהרבה אנשים מתו. כי באמריקה יש מחלוקת גדולה, אם זה כן נכון סגר, לא נכון סגר. הפן הכלכלי, צריך לזכור שהמצב הכלכלי היה בתנופה מטורפת תחת הממשל של טראמפ, והקורונה משכה את זה למטה. ואנשים שהם כרגע נמצאים באיזושהי... סיטואציה שבה אומרים להם מצד אחד, אתה לא יכול לעבוד, אתה צריך לסגור את העסק שלך, זה מושך אותך למטה, ואז בין אם אתה מוטרד מהקורונה, כי אתה אומר שזו מחלה איומה, אתם רואים איך אני מקפיד על מסכה, אני כמובן מאוד מאוד נזהר מהקורונה, אבל גם אם אתה בגישה שלי, וגם אם אתה בגישה, ויש כאלה גם בישראל וגם בארצות הברית, שאומרים, אין קורונה, זה רק שפעת, בכל מקרה, שני הצדדים לא מרוצים ממה שקורה, כי הכלכלה נפגעת והרבה אנשים מתים. רגע לפני ההפסקה הקרובה, אני רוצה רק, ככה אני נזכר, כשאמרת הכסף לעומת הנשיא וכו', הרי כשיושב בתפקיד כזה, רק הספר שתכתוב אחר כך, אתה תקבל יותר מאשר זה, אבל זה מזכיר לי שבסוף שבוע פגשתי חבר שבא עם כלבה כזה, כזה דבר קטן, שיצו, שאני דרך קוראים לזה, אומר לי, תקשיב, זה 4,000 שקל על הלאה. אמר לו, מה? 4,000 שקל. אמר לו, תגיד לי, וכמה האוכל? אומר לי, 100 שקל לשלושה חודשים. אמרתי לו, אתה מבין, זה כלבה זולה. זה בדיוק בערך, לא מה שנראה, זה השורה התחתונה, וזה החיים בעניין הזה. ושוב, אנחנו בואו נסיים את הפרק הזה של ארצות הברית בינתיים, בתקווה שעוד יהיו. דרך אגב, אני רואה כל הזמן אני רואה הודעות, עכשיו Fox News, Arizona, Judge, Deny, Trump, Team, Request to Seal, דוחים גם בקשות, הנה אנחנו רואים שלא באריזונה, שלא מתי אנחנו ניכנס נראה את כל הזה. בינתיים אנחנו נצא להפסקה, ואחרי ההפסקה, נהיה כאן עם דיון סופר מעניין, תגיע לכאן אשת עסקים, בעלת חנות, תשמעו מה עובר על העם, גם בעניין הזה של החלת, הקורונה, אדוני ראש הממשלה, תסתכל, יהיה מעניין, מיד אנחנו חוזרים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, דיברנו על אריזונה שם שיש דחייה, אז אולי שופט באריזונה לא מקבל את הטענות של טראמפ כרגע או של נציגיו, אבל יש עליון שם, אז אלה שם טראמפ לוקח הכל, בסופו של דבר התעסקו עם הכל. אני רוצה רגע שלפני שנעבור קצת לקצת נושא עסקי וחלט וכל מה שעובר על עם ישראל, עוד לא, עוד מה אתם אומרים לי שיש, אבל אני אגיד לכם מה מדובר. היה אצלנו כאן היום בועז העצני, מי שמכיר אותו... הוא גר בקריית ארבע, נסע היום לכיוון באר שבע ובעלה, וליד מעבר מיתר, מי שמכיר שם את האזור, אלה מגיעים מחברון, והוא רואה את זה כבר שלושה שבועות, היום הוא גם צילם, מלא ערבים, הוא מסתכל עליי, אם אני אגיד פלסטינים, אני לא אומר, הנה אמרתי, אבל אתה יודע, מלא ערבים, שוהים בלתי חוקיים, חוצים, בינתיים הדר הצטרפה אלינו, כבר נהיית חדר מילר, מעניינת מאוד. חוצים את הגדר, שוהים בלתי חוקים. אממה, 100 מטר ליד, יש את המעבר. שם הערבים שבאים להיכנס לישראל, ג'יבלוויה, תראה תעודה, האם יש לך סכין, לא סבודקים, הכל בדיקות, אין אישור, לא נכנס. אלה שלא רוצים להגיע למעבר, עוברים בפרצה, פרצה מטורפת בגדר. שם, והוא צילם את זה, אמרו, תיארו לנו. שאף אחד לא יודע עליה חוץ ממך. כן, שאף אחד לא יודע, כן, החיילים התלוננו, החיילים פנו לצבא גם כן, הוא כבר שלושה שבועות. צבא לא עושה כלום, למה? רן, אתה יודע למה? כי זו מדיניות. נכון, יודעים את זה מלמעלה, זה גם בטול קרם, זה קורה כבר... כל הקיץ משחררים אוויר בעקבות הלחץ שיש. זה רק מראה, אבל שוב, חוזרים, כמה הערבים לא שולטים באמת, כמה הרשות הפלסטינית לא שולטת ביהודה ושומרון. אין שם ממשל, אין שם גביית מיסים, יש שם כאוס אחד גדול, וישראל יודעת שאם היא רוצה שקט, היא צריכה לאפשר לאנשים לצאת, להתרענן ולעבוד. הם הולכים, המעברים האלה פתוחים באזור טולקרם, שילכו לים, אני לא יודע אם אתם מכירים באזור נתניה ודרומה, יש מלא ערבים שמגיעים בשבת בקיץ. מה קרה? מאיפה הם הגיעו? הכל מתועד, זה לא הפעם הראשונה שרואים את זה. במקרה עכשיו, בועז, טוב עשה שצילם, וטוב שאתה מעלה את זה באמת לסדר היום הציבורי. הצבא יודע את זה, וזה הולך הרבה יותר גבוה ומאושר מלמעלה. וזה מדיניות מסוכנת. כי מספיק שמחר אחד מאותם ערבים הוא מחבל,
ייקח סכין, ירצח עוד יהודי, ואנחנו שואלים את עצמנו, איך זה קרה? זה הגיע מלמעלה, זה מדיניות מלמעלה שהממשלה מעלימה עין. כן, והתגובה גם של הצבא הייתה מתורללת בעניין הזה, כבר לא משנה, הראינו את זה קודם ב... סיפור המרכזי, יש לכם את הסרטון שם בקונטרול במקרה? רק בינתיים ירקת כבר, אתה. כבר, כבר, כן, כן, כן. אפשר, איציק... כך מילה גדולה, למה קטנה? אנחנו לא חוסכים פה. אתה צודק שהרשות של המחבלים ביהודה ושומרון, אני כמובן אין להם שום שליטה על הערבים שם, אבל אני חושב שזה יותר תודעת עניות לנו, למדינת ישראל, מכיוון שעם כל הכבוד של הרצון של הערבים שהם לא אזרחים פה להתרענן, עד שאני לא יודע שהם לא מחבלים, אין להם שום סיבה להיכנס לכאן, הם לא אזרחים. ולכן, אני חושב שאם רואים מישהו שחוצה את הגדר, צריך לראות בו. שידע לא לעשות את זה, שיהיה בדבר מסוים, אתה לא יכול... דרך אגב, הצבא אומר, הצבא בתגובה שלו, היום אם כבר הרמת לי, אז הצבא בתגובה שלו אומר, כשאנחנו רואים מישהו מחבל בגדר, אנחנו בשורה התחתונה פוגעים בו. מה? לא, הוא חייב לחבל כאילו? אתה יודע איזה פתח יש בגדר יותר גדול מהאולפן. אני אגיד לך יותר מזה, אני אגיד לך יותר מזה. לא עושים כלום. הצבא, שאני מאוד אוהב את הצבא, עושה חודש, חודשיים, מילואים בשנה, מה זה, לא הבנתי, יש מישהו שיש לו על החולצה מחבל, ואני אגיד לך יותר מזה, גם אם יהיה לו כתוב על החולצה, אני מחבל, והוא יחזיק גרזן, והוא יצעק איתבח אל יהוד, הצבא לא יירה בו, אתה יודע איך אני יודע, כי זה מה שקורה בעזה. הם יראו בו, יעצרו את החייל. לא, לא, זה יפה. אז מה זה נורא? נסיים את הפרק הזה, אין את זה, טוב, אין את זה, אין את זה, אבל את הגדר הפרוצה יש, זה נשאר, זה יישאר, גם מחר יעברו שם. ככה זה עובד. אדר מילר, בעלת אופטיקנט אופטימטריסטית, אמרתי נכון, איזה מילה על האסתר, גם מי שמציא אותה, אבל יצא לי טוב, קורה. הצליח. כן, תשמעי, אנחנו פה ככה מדי רביעי משתדלים, תעסק קצת בכלכלה, בכסף, אני מדבר לכל אחד מאיתנו בציבור. בחיים עצמם. ואת בעלת עסק שהוא בעצם עסק חיוני. נכון. אתם ממשיכים לעבוד, המשכתם לעבוד כל הזמן, נכון? נכון. אולי חוץ מהסגר, אבל... גם בסגר עצמו, גם בסגר. אנחנו עובדים כל הזמן, עובדים פחות שעות, אבל אנחנו עובדים ו... כמובן שהפעילות היא לא אותה פעילות, אנחנו נמצאים בעיקר למי שצריך עזרה, אנחנו שמחים להיות חיוניים, אנחנו שמחים לעזור. כן, מכיר גם כמה סיפורים מעניינים שאולי ניגע בהם. היה לנו מקרים ממש מרגשים, כאילו הרגשנו שדווקא עכשיו בסגר קיבלנו איזה גושפנקה שיש לנו שליחות, והיינו שם באמת לעזרה, על המקרה של הצלת חיים. מישהו שבא לעשות משקפיים, ואומר לי, אני רואה כפול, רוצה לעשות משקפיים, אז כמובן... כמוני הוא רואה, בקיצור. פתאום. אצלך זה מלידה. אצלי מלידה. תשלמי על זה, כן. אוקיי, רואה כפול. רואה כפול, כמובן שזה ישר דליק לי נורה, להסתכל ככה בקרקעית עין ולראות, ראיתי שיש חשד ללחץ בתוך המוח, שזה בדרך כלל מעיד, או על גידול, או על איזה דימום במוח, כמובן שהופנה מיד למיון, והיה לו גידול. זאת אומרת, אמרת לו, תבדוק את עצמך, כדאי ש... כן, מיד הוא פנה, כתבתי לו מכתב, ומיד הוא פנה. והצלנו את החיים שלו, אז בעצם אתה אומר, דווקא בקורונה אנחנו חיוניים, זה חשוב. הנה החיוניות, כן. כן. אבל מה קורה... מצד שני, אנחנו לא רוצים לשלם על זה מחיר כלכלי. בעצם היום אנחנו צריכים לשלם ארנונה, אנחנו צריכים לשלם שכירות כרגיל, אבל כמובן ברור לכולם שכמו שכל העסקים היו סגורים ולא הרוויחו, גם האופטיקות, לא, הרווחים, ירדו הרווחים כ-90%. גם הורדתם מחירים או שזה לא משהו שהוא... לא. שלא עשו בשום מקום דרך אגב. מחירים, יש לנו אנשים יודעים שיש לנו אותם מוצרים הכי איכותיים, שאנחנו נותנים עבודה טובה ומשתדלים לעזור ולתת למי שצריך כמובן. ואז מה, מענק אתם מקבלים כמו כולם, לא מקבלים כמו כולם? תראה, אצלנו ספציפית בחנות, אני נכנסתי שותפה ב-2020, עסק של מעל 40 שנים, אבל בפרט מדינת ישראל זה עסק חדש. ובעצם יש הרבה עסקים בגלל כאלה. בגלל שנכנס ב-2020 כן, או... שינוי שם קוסמנטי. זה שטויות. ואנשים זה לא שטויות. מקבלים. אני חושבת שיש הרבה כאלה אנשים שעברו מעוסק מורשה לחברה בעם. זה דבר מבורך, זה דבר טוב, ולא מקבלים מענקים בגלל זה. פול. אותו עסק, לא, אותו זה, דבר, זה שינוי עזוי, שם. זה משהו הזוי, הזוי, הזוי. אנחנו אגב ב-04 לא מקבלים מענקים. למה הרווחתם? מה זה הדבר הזה? מה זה משנה? זה מהסיבה הנכונה לטובה. כן, זה... לא, מה זה טובה? יש אנשים שזה לא מהסיבה הנכונה. לא, אבל צריך להיות שוויון. צריך להיות שוויון. אני לא מדבר באותם מספרים, אבל צריך להיות איזה איזון. אני רוצה להגיד לגבי הנושא הזה עוד דבר אחד. דיברנו על עסקים ששינו שם ולא קיבלו, אבל יש גם עסקים שפתחו ב-2020, ועסקים שאנשים חסכו כל החיים שלהם, שמו את כל הכסף שלהם כדי להגשים את החלום, לפתוח עסק, לקחו הלוואות, ובעצם דווקא הם, דווקא אלה שהכי צריכים את העזרה של המדינה, הם לא מקבלים שום עזרה. יש אלפים כאלה, אנחנו יודעים. יש המון כאלה, ודווקא באמת, הם... באמת ששמו את כל הכסף, באים לפתוח וזהו, מסגר הסיפור. דווקא הם הכי זקוקים כרגע לעזרה, בתור הם פתחו, הם התחילו, הם לקחו הלוואות ענקיות, אין להם איזה משהו מאחורה, דווקא הם צריכים את העזרה, והמדינה צריכה למצוא תקציב בשביל זה. רגע, אני... כל הכבוד לכם על הפעילות, ואני מקווה שדברים באמת יסתדרו, אבל אני...
אני לא כל כך מסכים עם מה שאת אומרת, אוקיי? אתה לא מסכים עם כולם, הם לא איתי, לא איתו, היום באת בלא הסכמה. אתה הממשל ביידן, אתה נראה לי. לא, לא, דווקא משהו. אני ואיציק דווקא נראה לי ועוד אני חושב שאנחנו באותו. תשמעי, אני מסתכל רגע על הנתונים, כן, של הלמ"ס שפורסמו עכשיו, אני רואה שבסופו של דבר הירידה של גביית מיסים של המדינה עם מס חברות, סך הכל על 0.7%, פחות מ-1%. זאת אומרת, המצב הכלכלי של המשק הוא טוב. היא לא אמרה שלא. מצד שני, אנחנו שומעים עוד ועוד סיפורים, באמת קורה לב של עסקים קטנים. יש 400,000 עסקים קטנים בישראל, מדברים שדווקא הם אלה שנפגעים. מדברים על 100,000 שנסגרו, שאין להם פעילות, אין להם פרנסה. 100,000, וזה, אני עוד שמרן במספרים האלה. כן. ועדיין, שימי לב לנתונים, זאת אומרת, עדיין המשק לא נפגע. בגלל שיש עלייה במזון, בגלל שיש עלייה בסופרפארם, דברים כאלה. לא, רגע, אני רוצה לעשות סדר. עם כל הכבוד, עם כל הכבוד לעסקים הקטנים, ואני מכבד, אני בא, ברקע, לא משנה, אני לא אדבר עליי. אבל עם כל הכבוד, לא זה מי שמחזיק את המשק, ליבי איתם, זה... אבל אני לא מדבר את המשמעות, אבל רגע. אני אומר גם מה המשמעות, רגע, אני אענה עד הסוף. העובדה שאתם באים וכל הזמן אומרים שהמדינה תזרים והמדינה תזרים כסף וכו', גם לסיפור, גם לדבר הזה יש משמעות. רגע, המדינה מזרימה כסף, אני רק אומר, צריך גם לעזור לאנשים שפתחו ב-2020, שינו איזה שם, למה הם לא? רגע, למה אין פה איזה החרגה? אני רוצה שתגידי לי... אני אחדד לך, תן לי, מה, תן קצת דבר, בוא, אני עובד פה, תן קצת דבר. יש לי יום הולדת היום, תנו קצת מסתבר, יאללה. יופי, הנה נסבר על זה, תשמע, בן אדם שפתח ב-2020, כן? ואתה יודע, פתח במרץ, יש אלפים אגב, פתח בינואר, לפני כל הסיפור הזה, בינואר. כן, לא משנה, חודש לפני הקורונה, הרי פתחו מלא. וב-2020 זה גם שנה, מספר יפה, אנשים הלכו, חיכו לשנים האלה, ואנחנו יודעים את זה. אנשים חיים עם מספרים, יש כאלה עם מספרים. אנחנו חיים עם מספרים עבריים, אבל יש כאלה שחיים ככה. טוב, תהיה בהיסטוריה, זה בטוח. כן, עכשיו, בן אדם פתח, אוקיי, חודש אחרי, הלך. 3 חודשים, 4 חודשים קרס, הכסף שהוא שם, הריהוט שהוא קנה, אתם מסכימים איתי, נכון? עם זה אין מחלוקת. הוא לא יכול לקבל מענקים ופיצויים. כי אין מה למדוד אותו שנה לפני, לא היה לו עסק. ועל זה היא מדברת. מה עוד שהמדינה תעשה? תכניס תקציב בשביל מה זה. מה זאת אומרת, אם המדינה יכולה לתת לעסקים לי, ש... נגיד, לא המקרה שלי, אבל נגיד אני עכשיו, לא יודע, פלאפל, בסדר? פלאפל זה אוכל, אבל משהו אחר, אני מוכר צעצועים, בסדר? וסגרתי, המדינה אומרת לך רגע, כמה הרווחת ב-2018? יפה. לעומת 2019, הוא מ-2020, קפוץ. הוא רק הפסיד, ולא נותן לו, וזה בדיוק מה שהיא מדברת, תקני אותי אם אני טועה. אז הנה הנקודה, ששנגענו בה. יש הבדל בין עסק שהמדינה כפתה עליו סגר, לסגור, הוא לא יכול לפעול, כי המדינה באה ואומרת, אתה לא יכול לפתור את המסעדה. שזה רוב העסקים. לא. יש עסקים שבאים בתלונות למדינה, שהמחזור פעילות שלהם נפגע, אבל העסק עדיין יכול להמשיך לתפקד. אבל הוא לא מתפקד כמו שצריך. אבל תקשיבי, בסופו של דבר יזם הוא יזם, הוא איש עסקים. לא, אבל יש קורונה, זה משהו שטרף את הקלפים, אבל זה טרף לגמרי. בוא נטראפ יזם, תראה מה קרה לו, אתה אומר לי יזם. אני עושה סדר בסיפור הזה. צריך להבדיל בין עסק שהמדינה באה וסגרה אותו ואמרה לו, אתה לא יכול לפעול, לבין עסק שהמדינה לא סגרה אותו, אבל הפעילות שלו ירדה בעקבות הקורונה. העובדה שהפעילות ירדה, זה פורס מז'ור. יש גבול, אנחנו צריכים לשים לעצמנו גבולות, למה? לא, אבל פורס מז'ור זה נכון לכל העזרה של הקורונה וכל המענקים שהיו, הם לא משהו כבר. מה שאת אומרת עכשיו זה פשוט, זה בלי גבולות. תביני, מדינת ישראל נמצאת היום בגירעון של 130 מיליארד, הדבר הזה יפרס עשרות שנים קדימה לילדים ולנכדים שלנו. יהיה פחות שירותים. המדינה צריכה לדעת איפה היא שמה את הגבולות. עם כל הכבוד, וזה כואב, יש עסקים קטנים שהמדינה לא יכולה לפצות, היא פשוט לא יכולה, לא שהיא לא רוצה. אנחנו לא יכולים להמשיך לפצות כל אחד. זה לא מדיניות. הייתי רוצה רגע, הייתי בשקט כאן, כל הצעקות, אני אעשה רגע לעשות את הסדר מה... אני ראיתי אצל בועז, צעקות. הכי צעקות שאפשר. לא, אני ביום הולדת, אני רגוע. הייתי רוצה להגיד את זה מהזווית שלי. בועז, אתה אמרת מילה שאני לא תמיד מתרגש ממנה כל כך לחיוב, שזה שוויון. אני אומר, לא רוצה שהמדינה תיתן לי פה שוויון, אני רוצה שהמדינה תיתן לי פה חירות. מה הכוונה? שיתאפשר למשק לפעול כמו שהוא צריך. כשאנחנו מפצים עסקים, רק צריך להבין מה המשמעות, הרי דיברנו על זה קודם, איך המדינה מפצה עסקים, היא נותנת להם כסף, אין לי שק מטבעות שאני מחלק להם, אלא בעצם היא תגבה ממני בעתיד יותר מס, אבל, איציק גם אמר, והתייחס לזה נכונה, כשהמדינה היא זו שקופה עליי לא לפעול, אז הגיוני שאני אבקש ממנה פיצוי, זאת אומרת, היא זו שלא מאפשר, היא זו שמונעת ממני את החופש, ולכן גם קפיטליסט כמוני חושב שהמדינה צריכה לפצות במידה והיא זו שגרמה לעסק. אומר איציק, ואני חושב, אומר נכון,
ועם זה שאני בטוח שגם יצק וגם אני מבינים שהעסקים הקטנים זה עמוד השדרה של כל מדינה, בסופו של דבר זה הרוב, הם סוחבים על הגב שלהם את כל המגזר הציבורי שיודע שתהיה לו עבודה אחרי הקורונה והשכר שלו תמיד יותר. יש לי אהבה עצומה לכל יזם ולכל עסק פרטי, לא משנה אם זה עובד אחד או עשרה או מאה. מה הפתרון? אבל, שנייה, זו נקודה חשובה. צריך להבין שיש הבדל בין מי שלא יכול לפעול בגלל הקורונה, שזה דבר אחד, ואז המדינה גרמה לו שלא יכול לפעול, והיא צריכה לסייע לו. אבל עצם הסגר, זה המדינה. רגע, שנייה, לבין זה, תראה, גם אני הפסדתי המון, וכל אחד מפסיד מזה, ברור. מעטים אנשים שמרוש מזה, אבל יש פיצוי למי שהמדינה איזו שגרמה לו, לבין מישהו שאומר, אוקיי, עכשיו יותר קשה לי, ואני לא יודע להתאים את עצמי למציאות. למה יותר קשה? בגלל שיש סגר, שהמדינה קפתה את הסגר. לא, זה לא המדינה יצרה את הסגר הזה. יש קורונה, יש מחלה, מגפה של פעם בשנים. אז מה ההבדל? אז אני מסביר לך וגם רן אומר לך. אם העסק נסגר על ידי המדינה, בהוראה, בחוק, את לא יכולה לפעול, זה משהו אחד. אם העסק ממשיך לפעול, אבל הפעילות ירדה, כי אנשים פחות מסתובבים, זה ההבדל שצריך לעשות. אני רוצה להגיד לך בתור אופטיקה, ככה להגיד את זה באופן ספציפי. חשוב לי שאנחנו חיונים. נלחמתי על זה בתחילת הסגר הראשון, שנהיה חיונים. אני חושבת שזה חשוב. אני אומרת, היה לי סיפור של הצלת חיים, היה סיפורים מרגשים. עזרנו לאנשים שהיו זקוקים לעזרה. אני לא מוכנה לשלם על זה מחיר כלכלי. אין שום היגיון שאנחנו באים לעזור, באמת, בתור מקצוע, שהוא פרה רפואי, שאנחנו באים לעזור, שנשלם על זה מחיר כלכלי. אני פה יכול להסכים איתו. תשמע, ואני גם בטוח, אני לא יודע אם היא רוצה לחשוף נתונים או לא, אבל אני גם בטוח שגם העסקים החיוניים, אני לא מדבר על סופרמרקטים, אני לא מדבר, אני בטוח שהם... אני חייב לשאול אתכם. בואו נעשה רגע סדר עדיפויות. בואו נעשה נשאל משחק. יש לנו עסק אחד ושלושה מועמדים שצריך לתקצב. אנחנו נחליט. אחד מאותם העסקים, אני אתן לך אפילו את החיים קלים. כתבה שקראתי בתקשורת. יש עסק שהוא באמת תורם, חיוני למשק, לצורך העניין אופטיקה. בסדר? אופטיקה, נכון? אופטומטריסטית, אופטיקה. שירות באמת פער רפואי חשוב. לעומתה, מגיע איזה חברה קראנו בעיתון, אני ואשתי, חברה שמה שהיא מתעסקת, של 3-4 חבר'ה, שקמו לפני שנה, או ממש סמוך לקורונה, שהם מפיקים כנסים. מפיקים כנסים. צריך לעזור לעסק אחד, הממשלה צריכה לעזור. למי הממשלה צריכה לעזור? הרי פה בדיוק, הבעיה שהציבור לא מבין. השמיכה פה קצרה, והמדינה צריכה לתעדף. מה באמת חיוני ומה לא חיוני. אי אפשר לעזור לכל יזם. יזמים צריכים לקחת את זה בחשבון, ואם לא לקחו את זה, הם לא מבינים את הקונספט. לכן שאלתי רק בחצי דקה. יזם שלקח הימור בתחילת הדרך. בחצי דקה, כי אנחנו צריכים לצאת להפסקה. מה הפתרון? יש פתרון? קודם כל, יש פתרון. פתרון זה שהעזרה תבוא מאיתנו, מהציבור, קודם כל. צריך להבין, אני לא אצליח בחצי דקה, אני אקח ממך ברשותך דקה. יש שלושה דברים שאתה יכול לעשות בסיטואציה הזו. אופציה אחת, רעה, זה להדפיס עוד כסף. תגיד, אני אדפיס עכשיו כסף ואני אחלק, כי אין לך באמת את השק מטבעות הזה. מה שיקרה, יהיה אינפלציה. מ-2008 זה לא קרה. הדפיסו כספים. הפוך, דווקא, הפוך, דווקא זה קרה, זה אחת מהסיבות שהיו הרבה הרבה בעיות. הדפסת כסף זה לא פתרון. אם יש לך הרבה מהשטר של 100, הערך של 100 יורד. פתרון אחד. פתרון שני שאפשר לעשות, והוא לא פופולרי ואני לא חושב שהוא נכון, זה העלאת מיסים. רגע, רגע, הפתרון הנכון הוא קיצוצים. אין מה לעשות, צריך לקצץ. למה תקצצו אותי? כי אני מושך את הזמן. אני רק אקריא כאן, מגיעה תגובה מישראל אזולאי, סגן ראש המועצה קריית ארבע, והוא כותב, עם כל הכבוד, הגברת צודקת, דברי טעם. לא, אני אומר, טוב, אז זה 3-2. נציג הסקטור הציבורי, מה הוא יגיד? הוא יעודד יזמות? הוא לא נפגע לך. הוא חי מכסף של המדינה. אבל אמרנו הפסקה, הדר מילר, תודה רבה. תודה רבה על הדברים. עוד מעט אנחנו חוזרים מהשאלות שלכם, התגובות שלכם מהבית. שבו בשקט, מיד חוזרים. הייתי רוצה לראות את זה שמנגן את הפתיח, כזה מהיר כזה. חזרנו חברים, אמרנו קודם 3-2, הם לא מוכנים, הם רוצים לעשות השוואות ושתהיו איתם ביחד, אז אנחנו נמשיך עוד טיפה עם הסיפור הזה. כן, רן. אמרנו חסר כסף, להדפיס כסף לא עוזר כי ערך שלו ירד, לבקש שהעלאת מיסים עכשיו לא ריאלי, גם לא פופולרי וגם יכביד על העם. צריך לקצץ, זה האופציה השלישית שנותרה. נותרת לנו, איפה? במגזר הציבורי, בדיוק באלה... יואו, גיא פורט, בדיוק עכשיו קופץ קיצוצים במגזר הציבורי. צודק. זו האופציה היחידה שעוד יש לנו, וכל מי שנמצא במגזר הציבורי צריך להבין מה ההבדל. מי שבמגזר הציבורי חלט לא חלט, הוא אחרי זה חוזר, העסק שלו לא קורס.
מי שעובד מדינה, הוא לא חושש שהוא לא יסגור את החודש. וזה המגזר שצריך לקצץ בו. אין מה לעשות, ליבי ליבי עם עובדי המדינה, אני לא חלילה נגדם, אבל זה המקום. אין מקום אחר, זה הבור שממנו צריך לשאוב כדי לעזור לאותם עסקים עצמאים. זה שלושת החלופות, זו החלופה הגרועה פחות. נכון. אני רוצה גם רק להוסיף מה הפתרון. הוא דיבר ברמת המדינה, בוא נדבר רגע ברמת העסקים, ממש בקצרה, צריך להגיד את זה, לא נעים, אף אחד לא מדבר על זה, צריך להסתכל לעסקים בעיניים, וצריך להגיד את זה ביושר. השוק משתנה, הסביבה משתנה. כל אחד חייב להתאים את עצמו, כל אחד צריך לשאול איך אני הופך את עצמי בכל זאת לרלוונטי לשוק. ואנחנו רואים בתחום המסעדות, כי אנחנו רואים מי תושש מהר מאוד כבר במרץ, הבין שהוא חייב להקים מערך שליחויות, או לעבוד עם ספקים כמו וולט או טנביס או כל מי שנמצא בשוק, והעסקים האלה לא רק שהם שורדים, חלקם מסגשגים, אני גר בתל אביב, מכיר את התעשייה הזאת היטב, חלקם מסגשגים כמו שהם לא שגשגו אפילו לפני הקורונה. ויש עסקים שגם לפני זה לא היה להם קיום, והקורונה אפילו עושה להם טוב. מעטים. מעטים. כל עסק צריך לשאול את עצמו, קודם כל, נכון. איך אני, מה אני צריך לעשות מסכימה. בשביל לתת יותר ערך בתנאים הקיימים, ורק אחר כך להתרכז במה שהמדינה תביא. נכון, צריך יותר לא בשיווק, תביא, יש יותר פקידות, באינטרנט. יש הסתדרות, יש בירוקרטיה. כל מי שמסתמך על המדינה הוא כנראה סוציאליסט, טוב. והוא לא באמת איש עסקי אמיתי. טוב, איתן כותב לנו לצערי, איציק ישוע צודק. היינו רוצים שאפשר יהיה לפצות את כולם, אבל שק מטבעות מוגבל. 3-3 זה אומר שאפשר לעבור לאייטם הבא. יצאנו 3-3, לא? יאללה, כמעט כמו מכבי חיפה שלנו. בסדר, טוב, הנושא של חל"ת. אתם הוצאתם עובדים לחל"ת או ש... כן, כן. ומה את אומרת בעניין הזה? או מה אומרים לעובדים? או בכלל על המצב הזה? העובדים יוצאו לחל"ת, אנחנו בעצם זקוקים להם לפחות שעות, וכרגע יש איזשהו מצב בעייתי. עד יוני מקבלים, אפשר לקבל דמי אבטלה, זה דבר נהדר, אני בעד, צריך לדאוג לאנשים, עסקים נסגרו, אנשים שכירים צריכים לקבל כסף, להביא הביתה. אבל מה שזה קרה זה שמודדים אבטלה במדינת ישראל. למה? למה? כן, למה? למה מודדים אבטלה? כי מי שרוצה לעבוד פחות שעות, כמו במקרה שלי, ומי שרוצה לצאת עכשיו למשהו בנוסף, בעצם לא יכול להמשיך לקבל את דמי האבטלה. במקום שכמו שבגרמניה, למשל, מי שיוצא לעבוד, משלימים לו את השכר, ואז המדינה מוציאה פחות כסף מהקופה שלה, מעודדת את הכלכלה, ולא. אז עכשיו לא. מי שיוצא, רוצה לעבוד חצי מהזמן, חלק מהזמן, בעצם מפסיד כסף, וזה מעודד אבטלה, ועוד דבר. זה מעודד את השוק השחור. בעצם כ-20% מההון במדינה, מהסחר, הוא שחור. ועכשיו באה הקורונה ובאה החלט הזה, ומעודד את זה שאנשים ייצאו לעבוד שחור, כי אם אתה מקבל תלוש, אתה מפסיד את הדמי האבטלה. עוד הוא מקביל לקבל את הכל, אז את הכל במקביל. אז מה שקורה, אנשים מקבלים עכשיו כסף שחור, מבקשים בלי תלוש, מזומן. אנחנו מעודדים את השוק השחור, שהיה עכשיו את חוק המזומן, רק כדי באמת לנסות למנוע את זה, גורמים לפחות מס הכנסה, פחות... כל זה מושך כסף מהקופה, במקום ההפך. אבל זה עליה וקוץ במה שאת אומרת. אני אסביר למה. Okay. איפה בהיסטוריה תמיד יש את... באיזה סוגי משטר, באיזה סוגי מדינות, יש את השוק השחור הכי גדול? במדינות קומוניסטיות, בהן הממשלה היא זו שמשלמת לציבור. ככל שהממשלה נותנת יותר כסף מהכיס שלה לכיס של האזרח ישירות, ככה אנשים מוצאים יותר דרכים לרמות את הממשלה. אנחנו צופים עכשיו... זה מה שקורה בחל"ת, בדיוק זה מה שאני אומרת. אבל, מצד שני, את, ולא רק באופן אישי, אלא הסקטור הפרטי בא ואומר, אנחנו רוצים את זה, תביאו. תראו, הדבר הזה הוא מסוכן, אנחנו מתמכרים לזה. לשלם עד יוני חל"ת, בלי להתאים אותו, כמו שבדיוק כמו שהיא אמרה עכשיו, זה מסוכן למשק. אנחנו מסכימים. וזה גם ממכר, זה גם הופך את האנשים שיושבים בבית לפרזיטים. אנחנו שומעים הרבה עדויות של אנשים שצריך יכולים לצאת לעבוד. אומרים, רגע, אני מקבל מהמדינה עכשיו אותו דבר, קצת יותר, קצת פחות, למה לי? לגמרי, לגמרי. זו תופעה מסוכנת. עכשיו אני אומר שוב, חל"ת בסופו של דבר צריך לעצור אותו. האמריקאים לא משלמים בכמויות כמונו, הגרמנים עושים את זה בצורה הרבה יותר מבוקרת וחכמה. אבל אצלנו למה זה קורה? כי מי שמקבל את ההחלטות זה הדרג הפוליטי, ואין תחתם דרגים מקצועיים. ברגע שאבי ניסנקרון, יושב ראש ההסתדרות, שעשה קריירה על לחלק כסף לציבור, בלי להיות מחויב לזה, כי זה לא יוצא מהכיס שלו. ברגע שהוא מקבל החלטות, ברגע אנשים שכמו אמיר פרץ, עוד יושב ראש הסתדרות, בני גנץ, שיום בחיים שלו לא ייצר שקל לבד, מגיע צריך להוציא את הממשלה הזאת לחלט, על מה אתה מדבר? האנשים האלה, ברגע שנציגי הסקטור הציבורי, הם אלה שמקבלים החלטות על כספי משלי המיסים שלנו, ככה זה נראה. נראה לי שכאן תהיה הסכמה רחבה, אני רק רוצה לחדד את זה. באמת הרציונל למה כן רוצים לתת דמי אבטלה, יכול להיות שפלוני עובד במקצוע מסוים,
ואנחנו לא רוצים שביום שבו הוא איבד את העבודה שלו, הוא אומר, אני כל כך חייב לעבוד, ואז הוא יעבוד בעבודה שהיא לא מתאימה לו, ירוויח פחות כסף, ומי ייפגע מזה חוץ מאותו פלוני? כל המשק, כי הוא מרוויח פחות ומשלם פחות מס. ולכן זה אינטרס של המדינה לעזור לאנשים לעמוד על הרגליים, וגם מי שיתרם מזלו ולא יכול צריך לסייע לו. אבל, ופה באמת נראה לי שיש לנו הסכמה, אם בן אדם אומר, מה אני יכול לעשות? לצאת לעבודה ולהרוויח 7, או להישאר בבית לא לעשות כלום ולהרוויח 5, אז אני אשאר בבית, לא עושה כלום, מרוויח 5, ועוד 2,000 אני אעשה בשחור, מכיוון שבני אדם מופעלים על ידי סנקציות ותמריצים. כלומר, כשבן אדם יודע שהוא יצטרך לשלם 100% מההכנסה שלו, מס הכנסה, אז הוא לא יעבוד, כי זה לא ישתלם לו. אז יש איזושהי נקודה שבה אומר, אתה רוצה לקחת לי 10%, 11%, 12%, יש נקודה שבה אומר, די, מעבר לזה אני מתחיל לעבוד בשחור. 1. 2. הפשטות של הדבר. כשהמערכת כל כך מורכבת, ואתה מבין שצריך אישור כזה, ואישור כזה, ואישור כזה, אתה אומר, זה מורכב לי מדי, זה מסובך לי, אני לא הולך לעשות דוקטורט בתיאומי מס, ולכן הם עובדים בשחור. מי מפסיד מזה? כולנו, גם אותו בן אדם. אנחנו רוצים אנשים יצרניים. אגב, זה לא שאנשים הם רעים מאוד ולא אכפת להם, או שהם כל כך טובים ולא נעים להם לקבל כסף. זה הגיוני, אנשים, אבל זה אנשים, הגיוני. בדיוק, אתה יוצא לעבוד ומרוויח פחות. בדיוק, מה השאלה? זה לא כי הם רעים לעבוד. ולא כי הם טובים, כי בני אדם הם בני אדם והם צריכים תמריץ. ואם לבן אדם יש תמריץ שלילי שאומר לו, אתה יוצא לעבודה, אני לא אתן לך כסף, זה לא כי הוא עצלן, זה כי יש לו שכל ישר. ולכן במקום הזה המדינה, יש לה מדיניות לא נכונה, נקודה. אבל נתניהו עשה נכון לפרק זמן. תראו, אני עכשיו לכאורה לסתור את מה שאמרתי בהתחלה. נתניהו דה פקטו, עד הסגר, סגר ראשון הוכיח את זה. העובדה של פרק זמן קצוב בהתחלה, עד שהעריכו את החלט, נתנו חלט, הוכיח את עצמו. למה? כי בסופו של דבר יצאנו לסגר הראשון עם מיליון איש שהיו או מובטלים או לא עבדו. נכון, הגענו למיליון. לא. ואף אחד אחר כך לא חזר לבדוק את המספרים, כי אנשים כמו יאיר לפיד, שמקדמים פה בורות וסוכני בורות תחתיהם. אבל זה ביטוח לאומי. רגע. יש לו אינטרס, כן? אני רוצה לדייק. מה קרה באותם בעקבות החלט? בסך הכל, כמות האנשים שחזרו לעבוד הייתה חצי. נשארנו עם פחות מחצי מיליון אנשים שהיו או בחלט או מובטלים. כי ברגע שאתה נותן חלט לפרק זמן קצוב, לעסק שהוא נמצא בטראומה מסוימת, אין לו מחירות, יש לו רק, אין לו הכנסות, יש לו רק הוצאות, הוא צריך רגע להישאר מעל המים ולהישאר מאוזן. וזה בדיוק מה שקרה. כי עסק סוגרים ככה. את יודעת את זה טוב מאוד. אבל עסק לפתוח, זה פרוצדורה מאוד גדולה. העובדה שהמדינה עזרה לפרק זמן קצר, פרק זמן קצר לעסקים, אבל, ונתנה להם, ועזרה להם לנשום, שמרה על מאות אלפי מקומות עבודה במשק. הבעיה היא שעכשיו אנחנו צריכים להיגמל מהסיפור. אני רוצה להגיד משפט, אני רוצה להגיד שבעצם העידוד של העסקים שמחזירים עובדים, והעידוד של העובדים זה בעצם כסף שהוא יכניס כסף. זה כסף שהמדינה משקיעה כדי שהקופה שלה תקטן, כדי להקטין מהאבטלה, וזה בעצם שאתה נותן מענק, נותן עזרה לבן אדם, ומרוויח מזה כסף למדינה. אתה חושב במוצר נכון? כאילו, נראה לי... אורן, תגיד לי, איפה אנחנו בהשוואה לעולם, או יש איזה נתונים, משהו שאפשר לדעת? אז זה תלוי איפה בעולם, אבל בגדול אין כרגע מספיק מידע שאני יכול להגיד לך שהוא מימן מהבחינה הזו. כל מדינה יש לה את ההתמודדות שלה. אני שנייה אחת לפני שאני קופץ לעולם, אני ממש מסכים עם מה שאיציק אמר, כי זו הנקודה ש... יום סולידריות פה, חבל על הזמן. היה לנו גם חוסר הסכמה לגבי... לא, זה שכחנו פה. רק איתים לא מסכים. לא, אני אגיד לכם... אחד קפיטליסט, אחד קפיטליסט סוטים. תפל מזה אחר כך. כי זו הנקודה שאני ניסיתי להגיד, יש מקום שאני כן חושב שמדינה צריכה להתערב ולסייע בדמי אבטלה או לסייע בחל"ת, מכיוון שזה משמר את המשק. זאת אומרת, אם אני מבין שזה יחסוך לדמי אבטלה, אני צריך לעשות את זה. מה קורה במדינות אחרות? אני חושב שצריך להבין את ההשוואה מבחינת תרבות, מבחינת במה עובדים. אז אני רוצה להגיד זה שוב, המעסיק הכי גדול במדינת ישראל מי הוא? המדינה. המדינה. וזה בעיה. דבר, כי ברגע שהמעסיק הכי גדול שלך זה המדינה, אתה מבין שהמדינה לא פושטת מעסיק רגל. מעסיק שמעסיק עובדים אחרי פחות שעות גם. כן? יש עוטה, יש כל מיני דברים. ועוד דבר אחד כאן, וסליחה, אני נשמע מאוד מאוד קר, אבל אני חושב שזו החלטה דווקא חמה וטובה לכולם. לשמחתי כבר לא משתמשים בפקסים. לא יודע אם אתם זוכרים, עד לפני מעט מאוד זמן, כל משרד ממשלתי שלח פקס, שלח פקס. יש כמה ילד עוד היום עוד כאלה. הקורונה גרמה לכך, אמנם עדיין חייבים בתפסים מקוונים, חייבים להשתמש באקספלורר ואי אפשר בכרום, אבל אפשר לעשות המון המון דברים דרך המחשב. ומה זה גורם לכך? שפתאום יש לך
אנשים במגזר הציבורי, שזה העבודה שלהם, מטפל בתופסולוגיה, ואומרים, מה יהיה עליהם? אומר, מה זה מה יהיה עליהם? אנחנו עכשיו משלמים לתפקיד פיקטיבי שלא צריך, או שישנו להם את הייעוד וימצאו להם דבר אחר לעשות, וזה באמת שינוע תעסוקתי, כן. נכון, או שיסגרו את זה. ממש לדקה, דקה וחצי שנותרה, לוי כותב את יציאה לחלטי כדי להחזיר עובדים למקומות העבודה, ולוי קרא גם משהו מעניין בעניין הזה. למדו הרבה, זה לא נעים להגיד את זה, אבל הרבה עסקים למדו שאחרי עידן הקורונה הם מבטרו על כמה עובדים, שלא צריך. למשל, הרבה פגישות הולכות להיות בזום. נכון. כי פתאום מגלים שלא צריך שעתיים נסיעה. אנחנו העסקנו עובדים חדשים דווקא בתקופה. אז יש כל אחד, אבל אני אומר עוד פעם, החלט הזה לימד גם בהייטק אגב. חד משמעית, אנשים לא יחזרו, חלק מהאנשים לא יחזרו לעבודה, וזה כבר ברור, מה רצה להגיד? לא, אני אומר שצ'קפוינט עכשיו מובילה, הנה, יצא עכשיו, היא אחת הראשונות, החברות הגדולות הראשונות בישראל, שבאה ואומרת, אגב, אנחנו מגייסים עובדים, אבל אנחנו צריכים פחות נדלן, אנשים יכולים לעבוד פעמיים שלוש בשבוע מהבית, אבל אני רק רוצה להגיד לגבי הכלכלה הישראלית, העיתונות הישראלית, וטוב שיש את האולפן הפתוח שאפשר להגיד את הדברים האלה, הכלכלה הישראלית, הנה נתונים, ביקשת, אני אתן לך. במצב מעולה, קחו את גביית המיסים ממס חברות, על אף כל הסיפורים שהתקשורת מיינסטרים דוחפת פה לציבור, כאילו פה בכניסה. אנחנו כולה הבדל של פחות מאחוז בגביה ממס חברות ביחס לשנה שעברה. המצב של המשק הישראלי הוא עדיין טוב מאוד. נעמתם מאוד לעם ישראל. איציק ישוע, תודה רבה. גברת מילר, תודה רבה. אדר, עם האופטיק, אופטיק נט. יפה. מה המקצוע שלי? די, נו, פעם אחת, מה, זה להרוג אותי. רן בר יושפט, תודה רבה. תודה רבה. תודה לכם, הצופים היקרים והנפלאים שלנו. תמשיכו לעקוב אחרינו, תמיד מעניין, תמיד טוב, ובעיקר, כל האמת כאן, אתם יודעים, רק כאן, מה לעשות, זה המציאות. לילה טוב מירושלים, המשך צפייה מענה.